שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדגמה קצר של מערכת מודל. הפעם נעסוק ביצירת מאגר מידע, בסיס נתונים. אני עובר לשם כך למצב עריכה, הפעלת עריכה. כן, עברנו למצב עריכה, אפשר לראות, נוספו צלמיות רבות. אני מוצא לי מקום, איזושהי יחידת הוראה ריקה, ובוחר בהוספת פעילות, בסיס נתונים. אנחנו למעשה רוצים לייצר מאגר קבצים ציבורי לסטודנטים, ציבורי כלומר במסגרת קורס מסוים, שבו סטודנטים יוכלו, בואו נראה, זה. פעילות בסיס נתונים, מאגר קבצים לסטודנטים. אוקיי? אני מעתיק את זה גם להנחיה עצמה. שום דבר פה כרגע לא מעניין. שמור שינויים והציגו אותם. יפה. יצרנו פעילות, בסיס נתונים. בשלב הראשון אנחנו צריכים להגדיר שדות, שדות של טופס. את הטופס יזינו הסטודנטים כדי להעלות את הקבצים השונים. אני בוחר שדה חדש, הוא נבחר בשדה שורת מלל. זה יהיה שם, Enter, סיימתי, ועוד שורת מלל, תיאור קצר, מקליק שוב על אוסף, נוצר עוד שדה, אני בוחר שדה שהוא יהיה גם שורת מלל. מילות מפתח, מאוד שימושי. בתיאור, אנא הורידו את המילים בתו רווח בודד. מאוד יכול לעזור, מילים נפרדות מופרדות בתו בודד, כדי שאפשר יהיה להחזיר אחר כך את הקבצים, לבצע חיפוש. והקובץ עצמו, יש לנו שדה מסוג קובץ, חלו קובץ מן הסתם. יפה, יש לנו שם, תיאור קצר, מילות מפתח וקובץ. אפשר להוסיף פסקה מעוצבת לשדה שהוא בעל יכולת תיאור הרבה יותר מורחבת. תיאור מלא. אני חושב ש-15 שורות יספיקו, אוסף. מה נראה לי עוד? בטח שדה תאריך יכול להיות נחמד, למרות שהמערכת מוסיפה לבד בצורה אוטומטית שדה תאריך. מקום גיאוגרפי לא מעניין במיוחד, אולי כתובת אינטרנט. אפשר להעלות גם קבצים וגם אתרי אינטרנט. אולי בשלב יותר מאוחר נוסיף את אחד מהשדות האלה. אני חושב שזה מספיק. יצרנו את השדות, למעשה, בזה סיימנו את הפעילות, המאגר מוכן. אפשר לעבור להוספת רשימה כדי להוסיף קובץ חדש עם כל התיאורים הנלווים. אפשר לבצע לאחר שיזנו איזשהו קובץ חיפוש. אפשר לראות רשומה בודדת, ואפשר לראות רשימה של כל הקבצים שלנו. אלה למעשה, מנקודת מבט של סטודנט, ארבעה הלשוניות, החוצצים, אשר יהיו זמינים ושימושיים לסטודנט. שאר החוצצים הם חוצצים שזמינים למרצה בלבד, בשלב יצירת בסיס הנתונים. אני חוזר לקורס כדי להראות מה קיבלנו. איפה זה? אוקיי, הנה. פעילות בסיס נתונים, משום מה היא מוסתרת, נפעיל אותה. פעילות בסיס נתונים, מאגר קבצי סטודנט. אני נכנס לפעילות, וכרגע היא ריקה. הרי רשומה גם ריק. אני מוסיף רשומה חדשה. שימו לב, מופיע הטופס, תמונה.
התמונה ירוקה, מילות מפתח, גם תמונה ירוק. זהו, מספיק. בראוז, בואו נראה, הנה תמונה ירוקה, יפה. תבנית רקע לעמוד אינטרנט, נגיד. שמור והצג, הרשומה נשמרה. בואו נראה את הרשימה. מה קורה? בואו נראה רשימה. עוד לא הוגדרה תבנית. בואו נעבור לתבניות. שמור תבנית. הספסתי את שלב יצירת התבנית, למרות שהוא אמור ליצור אותו בצורה אוטומטית. קצת מוזר, לא נורא. תבנית רשימה. שמור תבנית. בואו נראה מה יצא. יפה. שם, תמונה, תיאור קצר, תמונה, תמונה, תיאור מלא. זה למעשה הקובץ שאלינו עם התיאור הנלווה. עריכה ניתן לבצע בעזרת קליק על הצלמית ארוך, מחיקה של הקובץ באופן הזה, צפייה בתמונה באופן הזה. ניתן לבצע חיפוש על פי השדות שהזנו, שם, תיאור, מפתח. למעשה כל הסטודנטים יכולים להתחיל לעלות ולצפות בקבצים אחד של השני. יכול להיות מאוד מאוד שימושי להעלאת קבצים מסוגים שונים. בברכה ובהצלחה.